אני אומר בהתחלה שהרעיון שאני הולך להגיד עכשיו, כן, שמעתי אותו מהרב דני שילה לפני, אם אני לא טועה, 32 שנה. כן, תראו שיעור טוב איך הוא נשאר חקוק בראש. אני לא זוכר את התחלה, אני זוכר את הנושא של השיעור, אני לא זוכר את כל השיעור, רק את הדוגמה שהוא נתן בסוף, אבל בעיניי דוגמה מצוינת. מה? בלב, כן, בדיוק. מה נעשה בשנה הבאה? בגל. הוא היה אז הרב של מושב אחר, לא של קדומים, לפני כן. קצרין. קצרין, אני חושב שהוא היה. אנחנו היינו בסמינר, הייתי אז תלמיד בנתיב מאיר, היינו בסמינר בגולן, אני חושב, או משהו כזה. לא, אפילו לא, אפילו בתור חייל של גבעתי אולי, שמעתי אותו. בקיצור, זה היה לפני הרבה שנים, את הפרטים המדויקים אני לא זוכר. כן? אבל מכל מקום, כן, הוא עשה את זה, לדעתי, חזק. הפרשות שאנחנו קוראים, כן, תזריע מצורע, ואני לא אדבר היום על הפרשה, כי אם על ההפטרה. כן, אבל, רק שנייה אחת. בדיוק, רק שנייה אחת. נכון מאוד, על זה אני הולך לדבר. וארבעה אנשים היו מצורעים פתח השער, ויאמרו איש אל רעהו, מה אנחנו יושבים פה עד מתי? אז הרקע של ההפטרה, אנחנו מדברים על העיר שומרון, בירת ממלכת ישראל, שנמצאת כרגע במצור, מצור נורא והיום, אנשים שם אוכלים דברים שאנחנו לא יכולים לקרוא להם בכלל אוכל, ועוד משלמים על זה מחירים מופקעים, ואנשים פשוט עומדים למות ברעב. והנביא אלישע אומר למלך, תדע לך שמחר בשער שומרון, שאה חיטים בשקל ושאתיים שעורים בשקל. כלומר, יהיה כל כך הרבה אוכל שהמחירים יצלחו. השליש של המלך מלגלג על איש האלוהים ואומר לו, מה השם פותח ערובות בשמיים? והנביא אומר לו, אתה תראה שזה יקרה, אבל אתה לא תוכל להגיע לשם. אף אחד לא יכול להבין, כמובן, אז אנחנו עכשיו מבינים, איך זה יכול להיות שבתוך יום אחד יתרחש כזה מהפך. מה קרה? באותו לילה, הקדוש ברוך הוא שולח כל מיני קולות למחנה הזה, שנמצא שם צר על שומרון, והם חושבים שצבא זר בא לעזור לעם ישראל. הם קמים ופשוט בורחים, אבל בריחת מנוסת בעלה כזאת, משאירים הכל במחנה כמו שהיה, ופשוט בורחים. אף אחד בעיר שומרון לא יודע על הדבר הזה דבר וחצי דבר, אבל יש ארבעה אנשים מצורעים, המצורעים כמובן, זה אנחנו לומדים מפרשת השבוע, יושבים מחוץ למחנה, ואז ככה מתחילה ההפטרה, לפחות אצל האשכנזים. וארבעה אנשים היו מצורעים פתח השער. מה? אצל הספרדים זה מתחיל, או אצל התימנים אולי זה מתחיל קצת לפני כן. ויאמרו איש אל רעהו, מה אנחנו יושבים פה עד מתי? הרי אם אנחנו נשב פה, אנחנו נמות ברעב, כמו כל אנשי העיר. אם אמרנו נבוא העיר והרעב בעיר, ומתנו שם. ואם ישבנו פה ומתנו, ואתה לכו ונפלא אל מחנה הרם, אם יחיונו נחיה ואם ימיתונו נמות. אין לנו ברירה, בואו נלך למחנה הרם, על החיים או על המוות, או שיצילו אותנו או שממילא נמות. ויקומו בנשף לבוא אל מחנה הרם, ויבואו עד קצה מחנה הרם, והנה אין שם איש. הם מוצאים את המחנה ריק לחלוטין. ואז הנביא מתאר, זה תיאור כל כך, סיפור אנושי כל כך מדהים. מה הם מתחילים לעשות? הם מתחילים ללכת לאסוף זהב וכסף וכו', ולהטמין את זה, כן? להחמיא. מה שחשוב להם כרגע זה הכסף והזהב וכו'. ולא סתם כנראה חז"ל אומרים שהארבעה מצורעים זה גחזי ושלושת בניו, שאת האהבה לכסף אנחנו יודעים, משם הוא קיבל בעצם את הצרעת שלו. אבל גם האנשים האלה עם כל שפלות מדרגתם, פתאום תופסים את עצמם ויאמרו איש אל רעהו, לא כן אנחנו עושים. היום הזה יום בשורה הוא, ואנחנו מחשים וחיכינו עד אור הבוקר ומצאנו אבון, ואתה לכו ונבוא ונגיע בית המלך. מכל דקה שאנחנו נמצאים פה, מישהו יכול למות בשומרון מרעב. אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אנחנו חייבים ללכת ולהודיע. הם הולכים לעיר שומרון, צועקים ומסבירים את מה שהם אמרו, אנשים הולכים ואומרים למלך, המלך לא מאמין, הוא אומר, בית החרם שמו לנו מערב, שולחים כמה מהסוסים כדי לבדוק, בודקים, העסק אכן באמת אמיתי, זה לא סתם ככה, ואז כל העיר שומרון יוצאת
כדי לקחת, ואכן נמכרים שאה חיטים בשקל ושאתיים שעורים בשקל, ואותו השליש המלגלג, המלך העמיד אותו כדי לבסט כנראה את היציאה, והעם עובר עליו פשוטו כמשמעו, כן? והוא באמת מת שם בשער, רואה בעיניו, ושם הוא לא בא. סיפור מדהים ביותר, שיש בו הרבה מה להגיד, אני מעריך מעבר למה שאמרתי עכשיו. אלא שעל הסיפור הזה נכתב שיר. ומי כתב את השיר? רחל המשוררת, לא לאה גולדברג, רחל המשוררת, כן? ואני רוצה לקרוא לכם את השיר. השיר הוא שיר יפה יפה, על אף שכמובן זאת מחלוקת. מחלוקת התנ"ך עם רחל. לא מחלוקת על העובדות, אלא מחלוקת מה עושים במקרה כזה. לשיר קוראים יום בשורה, כן? ואני מצטט לכם את השיר. רחל המשוררת, אגב, ידעה תנ"ך נפלא, ויש לה שירים על התנ"ך, היא לא היחידה, אבל כן, דבר נפלא. אז היא אומרת ככה, בשכבר הימים, האויב הנורא, את שומרון הביא במצור. ארבעה מצוראים לבישרו בשורה, לבישרו בשורת דרור. כשומרון במצור כל הארץ כולה, וכבד הרעב מנשוא, אך אני לא אובה בשורת גאולה, אם מפי מצורה היא תבוא. הטהור יבשר, וגאל הטהור, ואם ידו לא תמצא לגאול, אז נבחר לי למפול ממצוקת המצור, אור ליום בשורה הגדול. עכשיו תרגום לעברית. העברית שלה יפה יפייה, ומי ששם לב, היא מכניסה שם עוד כמה דברים מהתנ"ך. ידו לא מצא לגאול, ועוד דברים מעין אלו. מה אומרת רחל? עד שם לא. אומרת רחל, בשומרון, אז, בזמן התנ"ך, הייתה בשורת גאולה, ככה בצוראים אומרים, יום בשורה, אוקיי? אלא מה? מי הביא את הבשורה הזאת? אנשים מצוראים. מצוראים, אנחנו יודעים, זה לא רק בעיה פיזית, זה אנשים שבגלל בעיותיהם המוסריות, הערכיות, נהיו מצוראים. אז מצורה זה לא רק בעיה פיזית, אלא זה איזה שם גנאי. אז לשומרון, מי שהביא את בשורת הגאולה היה מצורה. היא אומרת, גם אנחנו היום, כשומרון אז, גם אנחנו היום, הארץ שלנו זקוקה לגאולה, אבל אם מצוראים יביאו לנו את הגאולה, אני מעדיפה למות יום אחד לפני כן, ולא לקבל את בשורת הגאולה. עכשיו צריך להבין, אתם ודאי מודעים לזה, רחל המשוררת לא חיה לפני אלפי שנים, אלא הרבה פחות, ובזמן שרחל המשוררת כתבה, לא היו מצוראים. אני לא מדבר על מי שחולה בלפרה, שקוראים לו היום בטעות מצורה, אלא צרת של התורה כבר לא קיימת אלפי שנים, אנחנו לא מכירים. אז על איזה מצוראים בכלל רחל המשוררת מדברת? בשביל לדעת מה רחל מדברת, משתמשים הרבה פעמים באחיין שלה. מי זה האחיין שלה? אורי מילשטיין. אורי מילשטיין, היסטוריון צבאי, איש מרתק, צריך לקחת הרבה פעמים את הדברים שלו בקונטקסט שהוא, זאת אומרת, כן, הוא, מה? בערבון מוגל, הוא שוחט פרות מקצועי. בוא נגיד ככה, ממש בשם ובמלכות. שוב, אני בטוח שהרבה דברים שהוא אומר נכונים, אבל צריך... אתה בודק והרבה שוחט. כן, אבל הוא באמת שוחט, אבל שוב, במה שהוא אומר כרגע, אין שום דבר מהעניינים האלה, כך שאני חושב שעדותו נאמנה. הוא אומר שאת השיר הזה כתבה רחל על מי? על התנועה הרוויזיוניסטית, כן? שנואי נפשה, ככה הוא קורא להם, שנואי נפשה. רחל הייתה שייכת לתנועת הפועלים, כן, בדיוק הסוציאליסטים, ואילו הרוויזיוניסטים היו בעיניה, ובעיני גם הרבה אנשים, מוקצים מחמת מיאוס. והיא נחרדת למחשבה הנוראית, שאולי הם הרוויזיוניסטים יביאו לנו את הגאולה. הם יבנו את המדינה או משהו כזה. תחשבו על בן גוריון שאמר, בלי חירות ובלי מקי, איתם אין עסקים בחיים, כן? והיא נחרדת ואומרת, אני מעדיפה למות לפני שזה יקרה, ולא לחזות בבשורת הגאולה, אם מפי מצורה היא תבוא. שזה נשמע לנו מזעזע וחסר כל פואנטה, זה יכול להיות? מישהו מעדיף לא להיגאל בגלל שהרוויזיוניסטים יעשו את זה ולא מישהו אחר? אבל ממשיכי דרכה של רחל חיים בינינו היום. אלא שהיום
הם לא כל כך שייכים למחנה הפועלים, אלא למחנה קצת אחר, שבא ואומר, אם אלה האנשים שמנהיגים את המדינה ואת הציונות, עדיף לי בלי מדינה. הרצל, היהודי המתבולל, הוא זה שיגאל אותנו. בן גוריון, כן, שעזב את הכל, הוא זה שיגאל אותנו. תמשיכו ותעלו עוד שמות, לא משנה מה. ולכן מסקנתם היא, ואני לא עובה בשורת גאולה, אם היא פי מצורה, היא תבוא. אלא כמו שאמרתי לפני כן, ואת זה אני זוכר היטב, שהרב דני שילה אמר אז בשיעור, יש פה מחלוקת. מצד אחד, הנביא, אין אלישע, אין או ספר מלכים, ומצד שני, רחל והממשיכים הדרכה, ויבוא השופט וישפוט, מי עדיף מבין שני הצדדים האלה? מה בעצם התנ"ך פה אומר, ורחל זיהתה נכון מאוד מה התנ"ך אומר, שאם הקדוש ברוך הוא רוצה להביא גאולה, תבוא גאולה מפי שתבוא, מפי מי שתבוא, אדם כזה או אדם מצורע או לא משנה מה, ובלבד שתבוא גאולה. אתה רוצה להתווכח עם הקדוש ברוך הוא ולהגיד לה, לא, גאולה כזאת זה לא טוב בשבילי. עד שלא תשלח גאולה בידי אנש, כן, אני לא רוצה את הגאולה הזאת, אין בעיה, תשתייך למחנה רחל וחסידיה, אני לא יודע אם חסידיה מכירים בכלל את רחל במקרה הזה, אבל אין, רחל וחסידיה, אבל אם אתה רוצה ללכת עם מה שאמר אלישע, או אני חושב יותר מזה, אם אתה רוצה ללכת עם המהלכים של הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו אכן יכולים להצטער שאנשים מתוך מחננו לא היו אלה שהיו בראש ההנהגה. אבל להצטער זה דבר אחד, ולהצטרף זה דבר אחר. אני יכול להצטער ולשאול למה, אבל כך קבעה ההשגחה שהאנשים האלה הם יהיו האנשים. כן. הייתי מגיע את זה קצת אחרת, אנשים שחושבים שהקדוש ברוך הוא עובד אצלם. נכון, נכון בדיוק. עכשיו הדבר הזה גם מתקשר היטב, שנייה אחת לשיעור שראינו לפני כן. למה הקדוש ברוך הוא שלח את זה דרך האנשים האלה? אז אני לא כל כך דובר הקדוש ברוך הוא, אבל אני אעלה השערה. כן, זה לא כקביעה, אלא כהשערה. המחנה של אנש התרגל לזה, שהעם ישראל הוא עם פסיבי. ואתם יודעים שאצל המחנה הדתי, הרבה דברים שהתחילו באונס, נהיו בסופו של דבר מסורת, כן? אם כל כך הרבה שנים אנחנו פסיביים, אז אולי בעצם זאת ההלכה שצריך להיות פסיביים. עובדה היא, אבותינו ואבות אבותינו ואבות אבות אבותינו, כן, עד לא משנה מי, היו פסיביים. היה צריך לצערנו מישהו שיקום וישבור את הכלים, לא מתוך אמונה, כן? אני לא חושב שהוא היה אדם מאמין, לפחות לא מאמין בקדוש ברוך הוא, אבל הוא היה מאוד מאמין אולי בעם ישראל, ויבוא ויגיד, סליחה, מי אמר שחייבים להיות פסיביים? אולי אפשר לקום ולעשות מעשה. ולכן הוא או הם אלה שעמדו בראש המחנה, ולא, כן, על השם תלונותינו, אלא עלינו. ומי שרוצה לקרוא את הרעיון הזה בעומק, יקרא אותו בספר אם הבנים שמחה, שבוכה על זה שההתיישבות בארץ ישראל היא לא התיישבות דתית, ואומר, מי שאשם בזה זה אנחנו. אנחנו לא קמנו לקריאה הזאת, אנחנו לא קמנו לשלוח את הנציגים, ואחר כך אנחנו מאשימים אותם על זה שהם עשו. אז אני עובה בשורת גאולה, אם מפי מצורע, או מפי מישהו שאני לא אוהב אותו, או מפי מישהו שאני חולק עליו, או לא משנה, היא תבוא, ובלבד שתבוא. ואם אתה רוצה שהבשורה הזאת יהיה בה גם, נשתמש במילה קלה, יידישקייט, כן? או שיהיה בתורה, אדרבה תצטרף ותכניס את התורה הזאת לשם. אבל לדחות את זה בגלל הנציגים, תבוא בתלונות לקדוש ברוך הוא. אז תראי, אנשים, מה המחול של המשיח? בא מאזור של הנבטה, שהוא בא מי? נכון. ומדוד ובת שבע. כן, ובשלומו ונעמה המונית, כן, כל הדברים האלה, נכון, נכון. בסקר של הנתונים של לשכה, רק הזה, סטטיסטי, לקראת יום העצמאות, רק 44% של האוכלוסייה היהודית מגדירים את עצמם תוך חילונית. שאומרת שרוב העם היום הוא לא חילוני. הוא לא חילוני, נכון. זה דרך אגב היה הרבה שנים. היום 45% חילונים, 30% מסורתיים, ו-20% דתיים. כן, זה מעניין. אגב, ההגדרות האלה צריך לבדוק אותם היטב.
מה זה אומר שמישהו מגדיר את עצמו כחילוני? מה זה אומר, אגב, משהו, כן. מישהו שמגדיר דתי? ודאי הגדרת המסורתי, שהיא הגדרה מאוד מעורפלת. מסורתי זה מחולק לשני קבוצות. כן. מסורתי ש... מה שקרה אקטיבית ושייך למחנה, לפחות הולך לשבת, עושה קידוש. ומסורתי פסיבי. מסורתי רציסיבי ומסורתי... יש תרי"ג מצוות. אחד מקיים את כל התרי"ג, אבל גם יש כזה. אחד תרי"ג, תרי"ג. ככה זה מתחלק. זהו, עד כאן. ברוכים תהיו. שפור.